עכשיו אני רוצה להזמין את המשוררת, הסופרת, החוקרת, המנחה, אורה עשהאל, דוקטור אורה עשהאל. הספר האחרון שיצא עכשיו על ידי אורה נקרא, נחמה פוחצ'סקי הייתה, מה שהיה סופרת הסרט הראשונה, הייתה ספר במדרון, יחד היא התפצל יחד עם בן דודה עצמון, וספר מאוד מעניין, שירים, סיפורים מתקופת ארץ ישראל של שנות ה-20. וכשאורה נפגש עם אורה בבית קפה, ראיין אותה לקראת האירוע הזה, היא שכחה את שיר, מכתב ידה, שיר שעוד לא הושלם. שכחתי, תגיד. שכחתי הביתה וממש הייתי פתוחה שואף באוויר. אני רוצה לומר קטע משיר שכותבת משוררת שכל הזמן עוסקת במוות. את לא חייבת במוות. אני חיה את הזיכרונות בתוך גופי. עונדת את שיקתה של סבתא נפש הראשי טובות לנחמה פוחצ'סקי. על מפתח צווארי ממשיכה אותה. שהיא בתוכי ומוחי לדום למרכבתה. אני חיה את הזיכרונות בתוך חכמי. למען אמי יונה שמתה מקדחת על ידה, כל הכולל. ובסוף היא כותבת, השורה הכי האחרונה שלה, היא כותבת, מתחדשים לקראת היום בו הותיר זיכרונותיי לפקודה לבאים אחריי, שם השיר לבאים אחריי. זאת אומרת, היא כבר מכינה לבאים אחריי. ושיר מדכא. ואז נשאר מילת שמחה, אז בוא אני אגיד לך. הקטע המדכא אצל משורר זה שהוא יודע שהוא איבד שיר. זה אסון, זה משהו נורא. אם זה היה קורה לי לפני כמה זמן, תאמין לי, הייתי נכנסת לדיקי, לא גדול, אבל קטן. במקום להיכנס לדיקי, נכנסתי למיטה במחשבה, הלך לי שיר. זהו, הוא הלך, הוא לא יהיה יותר. קמתי בבוקר, כתבתי שיר אחר. עכשיו, בואי שמע את השיר החדש שלך. נולדתי מהמוות. נולדתי מהמוות של אמי, יונה, בת עדה ועשהאל. אישה רכה, שנתנה בלידה חיים, שהתענתה חודש ימים בייסורים והלכה. מותירה אותי להמשיך אותה. נולדתי אל יגונו של אבי, שמעולם לא סלח על מות אהבתו, גוזר עליי לשאת את מסע אסונו. בלי אם ואב צמחו הגנים הנטושים, בתוך השתיקות מילים חבשו פצעים שוטטים, מבקשים להגיד בכתיבה מחויבת לקודמים, להמשיך את נפש במיכל הורי עשהאל, שנעלם במות ילדתו, מותיר לי דפים, ובנגירה צוואה בשם אמו נחמה, שאוסיף אבא לשמי אורה. מניח תוטפות תפילין לקיים משאלת הראיה במוראות בסיסתה. נולדתי אל מוות, איסורים ואשמה. על כך ניתן לחפר בלידה חדשה. אני רוצה לגעת בספר של הפיסות אישה. ספר מאוד מעניין, זה ספורת מאוד מעניינת, וכאן זה, מגדירים את הספר הזה, ספרה של אורה עשהאל מרתק בכך שנובע בנקודות שונות בחיי אישה ומציג מרקם מגובש ורגיש, שיש בו גם מן הטרגי וגם מן הקומי. תסביר לי איפה הולך ביחד טרגי וקומי, אצל אישה. מה הספר הזה, מה רצית להביא בספר הזה, פיסות אישה? תראה, אני קראתי לזה, אני חושבת שבפעם הראשונה שעשו כזה דבר, קראתי לזה רומן סיפורים או רומן בסיפורים. כי כל פרק הוא בעצם סיפור בפני עצמו. אתה יכול לקרוא את הסיפור ויש לך שלמות, אבל כל הפיסות האלה באמת מתחברות לשלמות אחת. זאת אומרת, אם אתה קורא את הספר הזה, יש בו הרבה מאוד דברים ביוגרפיים. אם אני אקח את הספר ואני אסתכל בסיפורים, תראה, לביוגרפיה זה הולך ככה. בשיר שלי אני כתבתי על הכתיבה. הכתיבה מאוד מאוד עוזרת לי. ושני הסיפורים הראשונים, סימנים אדומים ופנטיום, זה כמו מרבית הסיפורים שלי, הם באמת סוריאליסטים ופנטזיות שם, אבל הם קשורים בהחלט בכתיבה, הסיפורים הראשונים. יש כאן סיפור שהוא הבית המחושב בנסרים.
ששאלת אותי על מי אני ומה אני, אז לפי הבית הזה, לפי הסיפור הזה, אני מכשפה. לאה יודעת על זה, תגיד, איך אישה יכולה להחזיק בעל אחד, שני בתים, ארבע ילדים, 11 נכדים, אחד גדיה, אחד גדיה, ואני אמשיך לך הלאה. אז היא צריכה להיות מכשפה, נכון? מה, מה, אז... באמת? איזה כישופים היא עוסקת בזה? תראה, צריך לקרוא את הסיפור, תשאיר קצת לקורא, זאת אומרת, אתה שואל אותי מה יש בספר הזה, אז הספר הזה, יש בו המון דברים ביוגרפיים. אז אני אמשיך, יש כאן האישה מחוף סידני אלי. האישה מחוף סידני אלי, יש בו המון קטעים ביוגרפיים. על אובדן אם, על הכעס של האב. וזה איזשהו סיפור כזה שבעצם הגיבורה שבאה לשפת הים כדי לשכוח את הקשיים שלה וליהנות מהחוף ומהים, היא רואה דמות בים והיא מצילה אותה. זה הסיפור. אבל הסיפור נגמר בסוף שבעצם היא הצילה את עצמה. תראה, יש כאן סיפור הילדות שהקוראים שלי באמת אוהבים אותם. ויש סיפור אירוטי אחד, כך שבעצם כל הפיסות האלה שנשארות לפני עצמם מתחברות לדבר אחד שני. תקרא, הנה, למה אני אומרת זה פיסות ויש המון המון דברים בפיסות אישה? יש שם סיפור שנקרא תיקנים. בסיפור הזה אני בעצם חיפשתי איך ביצירה סופר, צייר, מישהו, אומן, באמת מגיע, מתקרב, מגיע לאמת האמיתית שלו. ושם אישה שומעת איזה קולות, הבן שלה הולך למות או משהו כזה, היא נוסעת כמה שעות, באה אליו, מגיעה. הכל מלא תיקנים, התיקנים הולכים לכבוש את העולם. כמו בסיפור של הדייסה, על הסיר, אתה יודע שהדייסה המשיכה, המשיכה וירדה מהסיר, ככה התיקנים. מה קרה שמה? הוא צייר תמונה, והתיקנים היו כל כך חיים עם המחושים שלהם והצבעים האלה של עלי שלכת, והיא התקרבה לתמונה הזאת והיא ראתה איך התיקנים יוצאים מהתמונה והולכים ועל הרגליים שלה והגוף שלה והם כיסו אותו ואת הכל. זה הסיפור. אל תשכח שהחומרים שאנחנו מדברים עליהם, בתוך פיסות אישה יש סיפורים שהתאספו 18 שנה, והספר יצא בשנת 2008, וזה שנתת במיון של פיסות אישה, זה בגלל המטאפורה הזאת של הפיסות, של הספרים, כל כך הרבה ספרים וכל כך הרבה פיסות, זה הפיסות של האישה שאני.